לולי, יאללה, הולכים לעבודה? בוא. אני פה לולי. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a stride. Savannah, I'm coming home. Savannah. לואי, רוצה לתת לי לעבוד? רוצה לתת לעבוד? יו, כמה אתה מהמם. יו, יו, יו. טוב, אני רוצה להראות להם את הקישוט, מאמי. יאללה, רד למטה. יאללה, רד למטה. יו! היי בנות, רציתי להראות לכם את קישוט צבע השיש. תראו איזה דבר מדהים זה שאפשר לשחק איתו. אנחנו תכף ניכנס לסרטון שעשיתי ללקוחה שלי, אבל בינתיים אני רוצה להראות לכם פחות או יותר איך זה נראה ואיך אני עובדת איתו. אז תמיד אני אעבוד עם כמה צבעים. כמו שאתן רואות, יש כאן מגוון שלם של צבעים כדי לעשות. אני בחרתי את הצהוב, את האדום, את הכתום ואת השחור. רק אחרי שאני שמה את כל הצבעים על הציפורן, רק אז אני מתחילה לשחק ולהגיע לעיצוב הזה. אז בואו נתחיל ככה. אני אתחיל עם הצבע הזה. מה שאני עושה, אני שופכת עליו נקודות מהצבע, לוקחת צבע נוסף ושמה בין לבין. כמובן שלמטה יש לי לק ג'ל שכבה אחת, לא צריך יותר. שמה את הצבע הצהוב, אני את השחור תמיד שמה, אבל משאירה אותו לסוף, כי אני לא רוצה שהוא יקבל כאן משקל יותר גבוה מהצבעים והוא יהיה יותר דומיננטי, אלא רק מעט. אז אני לוקחת את השחור בסוף ומתחילה לשים. ואחרי ששמתי את כל הצבעים, רק אחרי זה אני מתחילה לעבוד. זאת אומרת, על זה אני מתחילה להגיע למצב הזה. אתן רואות שזה לא אותו דבר. אז אני מתחילה. כל נגיעה שלי, במיוחד אם יש הרבה צבע, כל הצבעים למטה מתמזגים. ולדעתי זה הכי נכון לעבוד בצורה הזאת, ולא סתם לשים נקודות של צבע. עכשיו אני אקח את הצהוב. תראו את האפקט שקיבלתי פה, הוא כמעט מתקרב למה שיש כאן. אני אשים פה גם צהוב. עכשיו, נגיעה חזקה שלי ירד יותר צבע, נגיעה קטנה אני אמלא רק את המקום הספציפי שאני רוצה. אז אני ממשיכה עדיין בנקודות חזקות, כי אני רוצה פה לשנות את הכל. אני אזרוק קצת שחור, אתן רואות, ואני לאט לאט מגיעה למרקם שהוא קרוב לזה. תראו כמה הוא יפה. עכשיו, בחלקים הלבנים כאן אני אכניס שוב צהוב, אבל נגיעה קטנה. אתן רואות שהלבן יהפך לי לצהוב, נגיעה קטנה. וזה בעצם משחק, כל אחת מאיתנו יכולה לעשות משחק עם זה בהתאם למה שהיא אוהבת, למה שנראה לה, לתוצאה הסופית. מה שכן, אני ממליצה תמיד לשים על זה שתי שכבות של טופ ולא שכבה אחת. אתם תראו את זה גם, אנחנו נעבור לסרטון עם לקוחה שהגיעה, ועשיתי את זה גם עליה, וזה יצא ממש יפה, רק עליה עשיתי בגוונים יותר של סגולים. ככה זה נראה, אני מורחת על זה טופ, ובזה סיימתי את הקישוט, וכל פעם זה יכול לצאת משהו אחר לגמרי. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. הגוון הזה מאוד מאוד עדין, הוא גוון סגול עם נצנצים, ממש עדינים, ופתיתים לבנים, וזה מה שעושה את זה מיוחד. אפשר לעשות את זה בשכבה אחת כמו שאתן רואות, ואפשר לעשות את זה
בעוד שכבה, ואז יהיה צפוף יותר ודחוס. אבל אני מאוד אוהבת את המראה הזה. יש לה מלמטה בייס ורדרד, כך שזה יוצא מאוד עדין, תסתכלו. מאוד מאוד עדין. שבאים בכל הצבעים, יש לי מלא מלא צבעים, ויש פה סגול, טורקיז, שחור וורוד, יש גם באדום, בצהוב, ובעצם אני מערבבת כמה צבעים, לא צבע אחד, כי זה כל היופי. לא עושים לי במכונה מאמי. כמו שאתן רואות, מה שאני עושה בעצם, אני משחקת עם הצבעי שיש בצורה הזאת. אפשר להגיע למלא מלא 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 דברים, אבל אני עושה את זה קצת הרבה כדי שיתמזג לי יותר. עוד פעם קצת הרבה? אז מה אומרים? עוד פעם או קצת או הרבה, תחליטי. לא, זה לא אמיתי הרבה. אפילו, זה לא אמיתי. קצת הרבה. בדיוק היום העליתי את זה לאינסטגרם ומישהי ביקשה סרטון איך עושים את זה. אז ככה עושים את זה. אתן רואות עד שאתן מגיעות למצב שאתן מרוצות וזהו. מה שנשאר זה רק לשים על זה טופ. אני קצת מוסיפה יותר ורוד. תראו איזה דבר מהמם. אי אפשר לדעת בכלל מה יש פה. עכשיו היא שאלה, תגידי לי אם את אוהבת. יואו, מעלה, מעלה. את רואה, אז הכל שקט ויש לנו אחד בום. באמת יפה. נכון? מהמם, פשוט יפה זה יוצא. טוב, את יכולה להכניס למכונה, למרות שלא צריך, אבל ושמה, אני לוקחת את השחור אחרי הוורוד. בגלל זה גם לא הקפדתי כל כך למטה, כי ידעתי שהכל אני מכסה עם זה. ואז אני לוקחת את הסגול, הצבע שיש בא בכל הצבעים. פה אני מכניסה גם טורקיז, אני מאוד אוהבת טורקיז עם סגולים, זה שילוב מנצח. ועכשיו בעצם אני מתחילה לשחק עם זה כדי להגיע לקישוט שהוא יוצא מחורר, משולב עם צבעים. אז אני מוסיפה כל פעם, אתן רואות? אפשר לעשות את זה אגב גם על בייס, לא חייבים לשים צבע ג'ל או לק ג'ל למטה.
חלי, כשאת אומרת להם אתם רואות, את מצפה שהם יענו לך? לא, מתי, היא אמיתית? תגידי לי. היא אמיתית? כאילו, את יודעת, כל המצלמות... אתם רואות, כאילו עכשיו הן אומרות לגן, אנחנו רואות, תמשיכי. את יודעת, כל המצלמות פה, ואני עדיין קוראת לה לבוא לצלם. אני לא יכולה בלעדיה. לא, האמת, הן רואות את זה יותר טוב וברור כשהיא מצלמת. יואו, זה יצא מהלב. תראו, תראו, תראו איזה יופי, הצבעים מתמזגים, תראו איזה יופי. יואו, זה יצא יפה. וזה כאילו הרגשה שאת לא יכולה להפסיק. את רוצה כאילו לייפות את זה עוד ועוד. זהו. באמת יצא יפה, חבל על הזמן. זהו, את יכולה. מה שאתה חושב לביצים, תקשיבי, מישל, היא באמת משהו, עושה לה יפה כל פעם. יש לה ביצים, מה אבא אומר הזה? הוא אוהב, תאמרו, מעניין אותך. אבא, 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 אבל מה כבר הם יודעים, מה הם מבינים את חוקים מה שאני עושה, אני מורחת טופ, אבל אני רוצה רק לומר לכם שעל הצבע שיש, אני ממליצה לכם למרוח פעמיים טופ, ולא פעם אחת. תסתכלו איזה יפה זה יוצא.